אסא קיסר כאן, והוא נושא הרצאה ששמה ההרצאה שכל יהודי חייב לשמוע. מוכנים להתחיל ללמוד? טוב. בואו נראה מה אומר הרב חיים חזקיהו מדיני. זה אחד מהגדולים והמקובלים, בגיל 13 כבר היה מורה הוראה. לתואר של דוקטור היה לו בגיל 13 כבר, אוקיי? הוא כותב כך, בערך אכילת בשר. כמה גדולים יתירו לאכול בשר בזמן הזה בדיעבד? ומרן החידה כתב בספרו, הנה המקור, שגם בנוגע להיתר בדיעבד ראוי שלא לאכול בשר, ושזה מועיל לכפרת האדם ועדיף שלא. זה היתר בדיעבד, אני אחזור חזרה לאותה שקופית. כתוב בשולחן ערוך, בן אדם אומר לי, תשמע, מה שאתה אומר מצוין, אבל בפועל אני פותח שולחן ערוך, הלכות שבת, סימן רשנון, לא קיצרתי, זה כל ההלכה. אין המשך להלכה הזאת. ירבה בבשר ויין ומגדנות כפי יכולתו, הנה, זהו. אבל כמו שהזכרנו, בתקופת התנ״ך לא הייתה תעשייה, לא היה צער בעלי חיים, העגל היה יונק גם מהאימא, לא היו מפרידים אותו. בכל אופן אמרו חכמים שזקנים של חכמים ככל שמתבגרים, דעתם מזדככת עליהם, נכון? לא כמו בזקני עמי ארצות שדרשו את זה להפך, תלמידי חכמים אמרו דעתם מזדככת עליהם. אז אם מרן אמר את זה פה שהוא היה בסביבות הגיל 40 שכתב את השולחן הערוך, מעניין מה הוא אמר בסביבות הגיל 60, אותו רבי יוסף קארו, נכון? דעתו מזדככת עליו. אז בוא נראה. ספר מגיד משרים, זה עוד ספר של רבי יוסף קארו, שהוא כתב אותו סדר גודל של 20 שנה לאחר השולחן הערוך. ספר מגיד משרים זה למעשה מלאך שהתגלה לרבי יוסף קארו, והיה מדריך אותו, ורבי יוסף קארו היה כותב כל מה שהמלאך היה אומר לו. וכך המלאך אומר לו בזאת הלשון, לרבי יוסף קארו, מה שהלכת אתמול לבקש בשר? בשוק, הלך, ואיבדת חצי היום, ולא יכולת למצוא. ואף תרנגולים שבאו לידך לא הסתייע המילתא, לא יצא בסוף שקנית, לא משנה, יקר, לא קשר, לא משנה מה הסיבה. הכל מאיתי, מהשם היה. למה? להודיעך, שהבשר והיין שהם משכן היצר הרע, אין לרדוף אחריהם. כי בזולתם יחיה האדם, ולא רק זה, איך זה קשור להלכות שבת? כי הלא בזולת בשר, כיבדת את השבת. כך בא מלאך משמיים ומדריך את רבי יוסף קארו, שבזולת בשר כיבדת את השבת. לכן חדל לך מהרהורין, כי אם בתורת השם כל היום. תשמע את הרב קניבסקי, בבקשה. איזה כשרות אפשר לסמוך על בשר ועופות? לא מכיר. יש מכתבים שלו עליו. יש לנו 5 מכתבים שלו שהוא אומר לא לאכול. תראה את המכתב. שאלה, אני ילדתי לפני כחודש וכיוון שלא מזדמן לנו שחיטה פרטית, וגם זה עולה יקר מאוד, יוצא שאני לא אוכלת עופות במשך זמן ממושך, ואני מרגישה שזה חסר לי מבחינת כוחות, וגם דואגת לתינוק שיונק. וכן, יש לנו ילדים בגילאי 4, 9, 12, 15, 16, שגם לא אוכלים עופות מסיבה זו כבר תקופה ממושכת, גם לא בשבתות וחגים. השאלה היא, מה עליי לעשות, וגם מה עם הילדים שצריכים לאכול נכון כדי להתפתח? ואם כן, לאכול עופות, אז מאיזה הכשר עדיף, כן? למרים היקרה, הרב שליטה, זה הבת שלו, כתבה את התשובה, הרב שליטה ברך אותך בברכה והצלחה ונחת מהילדים, ואמר שתתחזקי בתפילה ותשתדלי להתפלל 3 תפילות ביום והשם יעזור. שורה אחרונה, הרב אמר שזה לא יזיק לכם שאתם לא אוכלים עופות. הרב קניבסקי, אפשר גם יולדת, גם ילדים קטנים, בלי עופות. הפוך, היא שאלה איזה הכשר? מה, הוא לא יודע שיש שעיריס? מה, הוא לא יודע שהבן שלו יש לו שחיטה? מה, הוא לא יודע? מה, הוא לא יכול להגיד? הרי בני הבית כולם אומרים שהוא אוכל את זה. אז מה, למה שהיא לא תאכל עופות? והוא יאכל עופות. מפה אתה רואה שהכל זה בלוף מה שמחרטים את האנשים. איני מכיר? זו התשובה שלו, איני מכיר. על דעת כל רבותינו, שיש היום איסור חד משמעי, לרכוש מוצרים מן החי. מסכת חולין זה המקום המוסמך ביותר לדון בענייני הלכה, זה התלמוד. חכמים אומרים כך, הם מתחילים... זה מהגמרא, כן. לימדה תורה דרך ארץ שלא יאכל אדם בשר אלא בהזמנה הזאת אשר יצוד, כי כתוב במקום אחר, כי יצוד איש, צד חיה או עוף, זאת אומרת, אתה רוצה לאכול בשר, לך תצוד. זה אחד. ביור הדבר, שאם ירגיל האדם את עצמו לאכול מן הבהמות המצויים איתו בביתו, כמו שור, עז וכו', אז הוא כל היום יתאווה את האהבה. זה כבר לא יהיה לו פעם בה הוא מתאווה לאכול את האהבה, זה כל היום כבר. וירגיל עצמו באכילתו, דבר ביום ביומו. הוא מעלה פה תיאוריה לפני 400 שנה של משהו שכאילו לא נראה כזה הגיוני על המציאות שאנחנו חיים בה ממש. אבל אם לא יאכל, עד אשר יצוד ביערות ובמדברות, צד חיה או עוף, אז יש לו סכנה וטורח גדול לצודם, נכון? בן אדם הולך לצוד, יורד עליו גשם, הוא מתלכלך, הוא נפצע, נכון? הוא צריך לשכב, זה קשה לו, הוא מתעייף.
אז תשקוט אהבתו, כי אין האכילה שווה בגודל הצער והתורה. לא ישתלם לו. לכך נאמר, אך כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, כן תאכלנו. האדמור מקוצק, ראיתי בספר שלו שהוא שואל שאלה כזאת. עמי, מדוע אינו רשאי לאכול בשר מראש חודש מנחם אב עד תשעה באב, בתקופה הזאת בעם ישראל לא אוכלים בשר? למה? למה רק בשלושת השבועות האלה? שואל האדמור, הוא לא רשאי לאכול בשר. הלא, כל השנה אינו רשאי לאכול בשר. עכשיו, מי שמכיר רק את דברי האדמור, אז הוא אומר, למה האדמור אמר, הלא, כל השנה אינו ראוי לאכול בשר? טוב, אולי הוא אמר את זה מאיזה דבר חסידות, מאיזה דבקות כזאת. האדם בכלל חוטא, בכלל אסור לו לאכול בשר. לא, הוא אמר את זה על סמך מה שלמדנו בתלמוד, מה שראינו כרגע. חז"ל ניסחו את המגמה הזאת בפתגם הידוע הבא, לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע, אז התורה ישר נתנה כללים. וכל מיני דברים שיקשו על האדם, שיתנו לו רגע של חרטה, שיראה אותה בוכה, שישחרר אותה. אבל זה בדיוק אותה סיבה, אנחנו נראה את זה בהמשך. מה שיש לנו לשאול זה מדין מה נאסור את אותה ביצה, את אותו חלב, את אותו בשר שהוא בא מצער בעלי חיים, אוקיי? המצווה היא צער בעלי חיים. אלו המקורות, יש כאן שישה מקורות, כמו ורחמיו על כל מעשה, וריד בלמד שזה הלכה למשה מסיני, לא תחסום שור בדישו וכולי, אלה שישה מקורות שמהם למדו חכמים את איסור צער בעלי חיים, שהוא מהתורה. על פי רוב, וכך זה נפסק להלכה, צער בעלי חיים, איסור מדאורייתא. מהתורה, אוקיי. עכשיו צריכים להדגיש מהם אותם עבירות, מה נעשה שם אותם עבירות. אנחנו נקרא, הפרדת העגלים בשעת הלידה מאימם, זה כל אחד יכול לראות את זה היום בסרטונים ביוטיוב, איך הפרה ממליטה, במקום, לאו דווקא פרה, כן? גם עז. במקום, באותו רגע, לא נותנים לאמא ללקק את העגל שלה. מושכים אותו עוד שהוא רטוב ממנה. לא משאירים אותו אצלה. כל זה בשביל שהוא לא יגנוב את החלב, כי החלב הזה ראוי בסופו של דבר להגיע לסופר, כן? למקרר, לארסנל שיש בסופר של מוצרי החלב. כיתום מקורם של אפרוחים ללא הרדמה, מאחר ולוקחים את האפרוחים ושמים אותם בכלובים מאוד מאוד צפופים, בשביל שלא ינקרו אחד השני מהטירוף ומהשיגעון, אז בגיל קטן ישר לוקחים אותם ופשוט עם קטר מלובן באיזה 700 מעלות חום, קוטמים להם את המקור, חותכים להם את המקור. זה כאבי תופת, זה נעשה בלי הרדמה. זו עוד עבירה חמורה שאנחנו רואים. חשמול תרנגולות למוות. כל התרנגולות שבמשך שנתיים הטילו ביצים ועבדו קשה, בצער מאוד מאוד גדול בשביל להביא לאדם את הביצים, מה נעשה איתם בסוף? אוספים את כולם ללא יוצא מן הכלל, שמים אותם על סרט נע עם מכת חשמל, וכולם עוברות מכות חשמל למיטה. אנחנו יודעים על גדיעת קרניים ללא הרדמה, שקוטמים להם את הקרניים, יש שיטות, עם סודה קאוסטיק, זה שורף, זה מטפטף על העין, שחיטה בפני בעל חי אחר, לא הרבה יודעים, שהמון מהפוסקים אסרו לשחוט בעל חי בפני בעל חי אחר. חוץ מבעיות כשרות של צימוק הריאה וכאלה, הם אמרו שזה צער בעלי חיים, כך כתב הבן איש חי בפרשת תזריע, כך כתב ערוך השולחן, שזה איסור חמור לשחוט בעל חי בפני בעל חי אחר. שאלה תמימה. האם הפרדת העגלים מאימה נראה לך שזה הטוב הישר בעיני השם? לגרוס אפרוחים חיים במטחנות של ברזל? אני חושב שלא הזכרתי את זה בעבירות הקודמות. שלוקחים היום כל האפרוחים בתעשייה, יש להם זכרים, הם רוצים רק את הנקבות בשביל הטלת ביצים. מה הם עושים עם הזכרים? זורקים אותם לתוך בלנדר הענק שטוחן אותם. חלקם יוצאים גוססים, חלקם יתים, ממש השמדה. מדובר על סדר גודל של איזה 20,000 אפרוחים ביום. אוקיי? אז כל הדברים האלה הם בוודאי לא נכללים בעשית הטוב הישר בעיני השם. אבל מה הדין שאסור לנו היום בדין לקנות את אותו מוצר? האיסור הוודאי והמוחלט זה בעצם הרכישה. שהרכישה תומכת בשיטת הגידול של התעשייה ומקיימת את המשכו של צער בעלי חיים. בזה שאתה קונה, אתה תומך באותו אחד שימשיך לעשות את אותו דבר, נכון? אם מגיע אדם עם סחורה גנובה ואתה קונה ממנו, מה אתה אומר לו מילים אחרות? מחר הוא יגנוב עוד פעם ויבוא עוד פעם למכור. הם רוצים להוציא תפוקה, אז הם עוברים על כל האיסורים האלה, מוכרים, אנחנו קונים והם עוד פעם עושים. זאת אומרת, איך קוראים לאיסור הזה? מה האיסור הזה? איך האיסור הזה נקרא בתורה? זה לשון החוק. ולפני עיוור לא תיתן מכשול ויראת מאלוהיך. בואו נקרא על המצווה הזאת. מצוות לא תעשה, אוסרת על הכשלת עיוור בדרך, אבל כוללת בתוכה מה? לא רק הכשלת עיוור, איסור לגרום לאדם לעבור עבירה. בואו נבהר את זה עוד טיפה. מבואר בדברי הרמב״ם כי איסור לפני עיוור, ומישהו חוטא, אסור לנו להמשיך לגרום לו שיחטא עוד ועוד. זאת ההלכה ברמב״ם. הלכות רוצח ושמירת נפש. כל המכשיל עיוור בדבר, וסיוע עצה שינה הוגנת, או שחיזק ידי עוברי עבירה. זאת הלכה פסוקה, שימו לב. שהוא עיוור, ואינו רואה דרך האמת. למה הוא לא רואה דרך האמת? מפני תאוות ליבו, זה טעים לו. או שזה מפיק לו רווח. הרי זה עובר בלא תעשה, שנאמר, ולפני עיוור לא תיתן מכשול. איסור גמור, זה איסור מהתורה, מתרי"ג מצוות. אנחנו לא מדברים על איסור מחכמים. לכן היום חל איסור גמור לקנות בשר, חלב וביצים, כמובן שמקורם בתעשייה. יש שני נושאים מרכזיים תחת הכותרת של טבעונות ביהדות. נושא אחד זה צער בעלי חיים, מה שקורה בתעשיות המודרניות, והנושא השני הוא האידיאל. מה יחס התורה לשפיכת דמם של בעלי החיים, מה התכלית של בעלי החיים, מה רצון השם שהאדם יאכל, האם הוא יאכל מצומח או מבעלי חיים,
זה תחת הכותרת של אידיאל, מה התורה מנחה אותנו. אבל לא היינו יכולים לעולם לדבר על הנושא הזה, בטח שלא בפורום כזה, אם לא היה לנו את המדרגה שהביאה אותנו לדבר על זה, והיא הצער בעלי חיים, מה שקורה בתעשייה המודרנית היום. זאת אומרת, דווקא בגלל היום שיש התעללות בבעלי חיים, ומודעים לזה ורואים סרטונים ומבינים מה קורה, אז האדם מתחיל להתפקח ומתחיל לחשוב, רגע, למה בכלל אוכלים אותם? למה בכלל אוכלים אותם? זה נושא של האידיאל. אבל לולי הצער שהם היו עוברים, לולי המצב שבו אנחנו נמצאים בתעשייה המודרנית של מוצרים מהחי, לא היינו יכולים לדבר בכלל על האידיאל, מרוב שאדם מורגל בזה. גם אנשים טבעונים היום שלא אוכלים, אם יגידו להם, רגע, אם נביא לך גבינה או בשר או לא משנה מה, מבעלי חיים שלא עינו אותם, שלא עברו צער בעלי חיים, שגדלו במושב ונהנו והיה להם גן עדן, אתה תאכל? הוא יגיד לא. למה? כי זה כבר לא מהסיבה של צער בעלי חיים. הצער בעלי חיים הביא אותי בתודעה כבר לחשוב על האידיאל. אבל לפני זה הוא לא היה מצליח להגיע לאידיאל ישר, להגיד, רגע, אני לא רוצה לאכול בעלי חיים. היה חייב שיעבור, שיבין איזה סבל הם עוברים. אני לא אוכל בגלל הסבל, אני לא רוצה לתת יד בזה. ועכשיו, גם אם לא יהיה סבל, אני לא אוכל, כי אני לא מאמין שצריך לאכול אותם, כי האידיאל היא תזונה מעצומה. זה הסדר בין שני המקבילות האלה. אבל יש כאלה ששואלים או שאומרים, מה אתה הולך לרחם על בעלי חיים, סיימת עם בני האדם, נכון? קודם תרחם על בני האדם. אני שמעתי לא פעם ולא פעמיים את הטענה הזאת. אל תהיה רחמן יותר מאלוהים, תרחם קודם על בני האדם. זה השקר במטבו. אין שקר יותר גדול מזה. ולמה? קודם כל, אם אתה רוצה לעורר מידת רחמים אצלך, תעורר רחמים לא על מישהו שפוגע בך. לא על מישהו שמדבר עליך לשון הרע, לא על מישהו שתוקף אותך, לא על מישהו שאתה מקנה לו, לא על מישהו... בן אדם, אתה חי איתו באינטראקציה, הוא פוגע בך, הוא גנב לך, הוא לקח לך, הוא דיבר עליך. פה אנחנו מדברים על בעלי החיים שלא עשו לך רע לעולם. אתה לא מקנה בהם, אין להם קנאה בך, לא דיברו עליך לשון הרע, אין לך שום סיבה לכעוס עליהם. אז אם כבר אתה רוצה לדבר על רחמים, תתחיל בדבר הבסיסי ביותר הזה. זה שפוגע בי, קשה לי לרחם עליו, הוא פוגע בי. אז איפה מתחיל הרחמים? הרחמים מתחילים לא בזה שפוגע בי, בזה שלא פוגע בי, שלא עשה לי מאומה. שאם אני מגיע לבית דין, לבית משפט, אין לי טענה אחת לטעון כלפיו. זה בעל החיים. אין לי שום טענה לטעון כלפיו. תתחיל בו, תרחם עליו. אז זה טענה שקרית לבוא ולטעון את זה, תרחם קודם על בני אדם, ואחר כך, כאילו יש לנו סך מסוים של רחמים, שאם בזבזתי אותו פה, אז זהו נגמר, אני לא יכול להמשיך לבזבז אותו במקום אחר. אז כמו שאמרתי, העניין של התעשייה המודרנית והצער בעלי חיים שבעלי החיים עוברים, מביאים אותנו לדבר על האידיאל, ובשביל לדעת מה האידיאל של התזונה של האדם, זה פשוט מאוד, אנחנו פותחים את התורה, ואנחנו רואים לאורך כל התורה, מבראשית ועד חזון אחרית הימים, מה התורה מנחה אותנו לאכול. ספר בראשית, דבר השם ממש, רצון השם ממש, לא נביאיו, לא שלוחיו, לא עבדיו, אלא השם בעצמו, ויומר אלוהים, מה התזונה שאני נותן לכם שבראתי את העולם? הנה נתתי לכם את כל העשב זורע הזרע אשר על פני כל הארץ, ואת כל העץ אשר בו פרי העץ זורע הזרע לכם יהיה לאוכלה, לא רק לכם, ולכל חיית הארץ, כולל עריות, נמרים, צבועים, ולכל עוף השמיים, כולל נשרים, ולכל רומס על הארץ, כולל נחשים, אשר בו נפש חיה את כל ירק עשב לאוכלה, ויהי כן. וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. אנחנו רואים, ספר בראשית פותח באידיאל שהתזונה שניתנה לא רק לאדם, גם לבעלי החיים בבריאת העולם, היא תזונה מהצומח. אם יש שאלה איך יכול להיות שהרי אוכל מצומח, תכף נראה את זה. אבל התזונה היא ניתנה תזונה מהצומח ב-100%. וזה טוב בעיני השם. בוא נראה מה רשי אומר במקום. לא הרשה לאדם ולאשתו להמית בריאה ולאכול בשר. לא הרשה. כן? התחלה של הבריאה, הוראות היצרן הראשונות, לא הרשה להעמיד בריאה ולאכול בשר. וכך גם הרמב"ן כותב שזה פשוטו של מקרא. זה כבר עונה לנו על שאלה, בלי שניכנס לנושא שלה, אם יבוא מי ויטען, הרי בעלי החיים נועדו, נבראו בשביל האדם, איך אנחנו רואים שזו טענה לא נכונה? כי אם בעלי החיים היו נבראים בשביל האדם, מי שברא זה בספר בראשית, היה מותר לאדם לאכול אותם. ובעלי החיים נבראו עוד לפני שהאדם נברא, ואסור היה לאדם לאכול את אותם בעלי החיים. אז מה משתמע מכאן? שהם נבראו לתכלית משל עצמם, לא בשביל האדם. אנחנו רואים את זה בהתחלה, אחרת, מההתחלה היה אפשר לאכול את בעלי החיים. זה לא התשובה מלאה על הנושא, אבל זה רק נקודה למחשבה. אז כמובן שהרמב״ם ועוד הרבה גדולים צוחקים על הנושא הזה, אין לנו שום מקום בתורה שאומר שהתכלית של בעלי החיים הם נבראו לאדם, אלא להפך, הם נבראו לתכלית משל עצמם. רגע, נקרא עוד נקודה אחת מרבי יוסף אלבו, אחד מהראשונים, שכותב כך. ובעבור זה, כן, שיש תכונה רעה לשפוך דם חינם, וגם אכילת הבשר מה יתוליד עובי והחירות והתימות בנפש, זה מטמא את הנפש של האדם. בעבור זה, בעבור הרע וההזק המרובה שאפשר שימשך מזה אליו, ולכן אסר אכילת בעלי חיים לאדם. ואנחנו נקרא פה ניסוח מאוד יפה ומדויק של הגרית סלובצ'יק, כי הזנת האדם בצמחים היא טובה ונאותה מאוד. אמנם מזון הבשר הוא בהפך כל זה, הוא מוליד דם רותח. נוטה ומוכן לאכזריות וחימה והתגברות בזדון, מוכן להתעפש, מביא מהרה אל המוות,
מלבד מה שאמרו בהריגת בעלי החיים למוד האכזריות ושפיכות דם חינם, תראו מה אומר המלבים, הוא כבר באירוע חוקרים, שהאדם משורש יצירתו לא נברא אלא לאכול מהצומח, כמו שאתם רואים כאן, כך כותב הרב על בראשית א' כ"ט. עכשיו אנחנו נראה במדבר, הסיפור הידוע בקברות התאווה, ומה הם אומרים? והספסוף אשר בקרבו, אלה שהתלוו לעם ישראל, שיצאו ממצרים, התאוו תאווה וישבו ויבכו גם בני ישראל ויאמרו מי אכילנו בשר? לא, הם מתגעגעים לבשר, הם רוצים לאכול בשר, זה מה שמבקשים. משה ניגש לאלוהים ואומר לו מה אני אעשה? והשם אומר למשה, תגיד להם, שאני אתן להם, אני אביא סלב. השם הביא רוח, הביא סלב ונתן להם בשר. שלא יום אחד הם יאכלו, לא יומיים, לא חמישה, לא עשרה, לא 20 יום. אני אתן להם את זה חודש ימים, עד אשר יצא מאפכם ועל לכם לזרה. למה השם כועס על זה? יען, כי מאסתם את אדוני אשר בקרבכם. אבל איך הם עשו את השם? הם לא ביקשו לעבוד עבודה זרה. מה הם עשו? הם רק רצו לאכול בשר, מסכנים. וזה רק שהם ביקשו לאכול בשר, אלוהים אומר למשה, יען, כי מאסתם את אדוני אשר בקרבכם. הבשר עודנו בין שיניהם, יקרת ואף השם חרה בעם, והיה מכה רבה מאוד, ויקרא את שם המקום ההוא קברות התאווה, והם מתו בשל תאוותם במדבר. בגלל שהם ביקשו בשר לאכול. זה החטא שהיה להם. אנחנו נגע במיתוס שאנחנו שומעים, אין שמחה אלא בבשר ויין, אוקיי? אז לפני שנראה דברי חכמים על זה, בואו נראה את המקור. איפה זה כתוב בכלל? המקור בתלמוד בבלי, מסכת פסחים, תלמוד דן בשמחה. ושמחת בחגיך. במה משמחם? ביין. רבי יהודה אומר, מה זאת אומרת ביין? אנשים בראוי להם ונשים בראוי להם, כל אחד שמח במשהו אחר. ביין, הגברים. ונשים במה? תני רב יוסף, בבגדים. בבבל, בבגדי צבעונים, בארץ ישראל, בגדי פשתן מגועצים. כך אנחנו נשמח לכבוד החג. תניה רבי יהודה בן בטרה אומר, בזמנה בית המקדש כמובן לא היה קיים, נכון? אז הוא אומר, זה נכון שאנחנו שמחים בזה עכשיו, נשים בבגדים וגברים ביין, אבל בזמן שבית המקדש היה קיים, אז אין שמחה אלא בבשר. למה? שנאמר, וזבחת שלמים ואכלת שם ושמחת לפני השם אלוהיך, נכון? ולא רק זה, ממשיך ואומר, זה הלשון של אותו תניה. ועכשיו שאין בית המקדש קיים כמו בשנת 2015, אין שמחה אלא ביין, שנאמר, ויין ישמח לבב אנוש. זה המקור של מה שדיברנו, של שמחה אל הבשר ויין. גם דעת אסוד, יודע אכן, הארי, שאין לנו כארי בעניין הקבלה, מסכים עם אותו תניה רבי יהודה בן בטרה. וכך אומר, בספר שדה חמד, שהשמחה בבשר היא רק בבשר השלמים. מה זאת אומרת? בשר הקורבנות, כן? ועכשיו שאין בית המקדש קיים כמו בשנת 2015, אין שמחה אלא ביין, שנאמר, ויין ישמח לבב אנוש. ונסיים את הקטע הזה עם דברי הרב קוק, ופה יש לי מה להרחיב על זה. הננו זוכים כי במצב השלם לפני החטא נצטווה האדם הראשון שלא לאכול מן החי. על כן אנחנו יודעים שלעתיד לבוא, לאחר שהעולם יתוקן, השמיים והארץ יתחדשו, וטבע האדם והחי ישתנה ויתרומם, ואז נחזור לאותה רגישות מוסרית עליונה, שעל פיה אסור יהיה להרוג בעלי החיים כדי לאכול מבשרם. אז עכשיו יהיו החכמים שיגידו נכון, זה לעתיד לבוא, אבל זה לא עכשיו. זה לעתיד לבוא, אני מבין. אז אנחנו נלמד היום מה זה העתיד לבוא, בסדר? זה ממש משהו מדהים. איך יודעים מתי העתיד בא? הרי שהוא יבוא, הוא יהיה הווה, ואז עוד פעם יהיה העתיד, נכון? אז אני אגיד את זה טיפה באריכות. יש צדיק בשם רבי יצחק אבן אשתרית, יש לי פה את הספר שלו, ספר אחד, ולפני 100 שנה הוא כתב את גם דברים כאלה, ממש כמו שקראנו. והוא הפסיק לאכול בשר, ולא פגע בבעלי החיים, ואמר, אבל אין לי מי לדבר. למי אני אגיד? כל השומע לי יצחק. מי יקשיב לי בכלל? זה היה לפני 100 שנה בפולין. והייתי כמיואש, הוא אומר לעצמו. ובסוף הוא כתב בהקדמה של הספר, אמרתי, רק שלח לחמך על פני המים וברוב הימים תמצאנו. זאת אומרת, תכתוב, עוף השמיים יוליך את הכל, לא יודע. כך הוא הרגיש, למה? כי לא הגיע העתיד. נכון, העתיד לבוא, מה שדיברנו. הרב קוק שכותב את זה גם לפני 60 שנה, או לא יודע כמה, היה עם מי לדבר לפני 60 שנה? היה פסטיבל כזה? לא, לא הגיע העתיד. גם אני שהייתי ילד, והייתי הולך עם אבא שלי, אני חונכתי מהבית לא לאכול בעלי חיים מהסיבה הזאת, לא היה עם מי לדבר. אנשים לא ידעו מה זה בכלל. אני מדבר על לפני 30 שנה, אולי קצת יותר. עברתי בתור נער, ומישהו כתב על המעבר החצייה, לא ראיתי אותו כותב, ראיתי את הגרפיטי. בשר זה רצח. עזבתי את הכל איך שראיתי את זה, ורצתי עד קירתנו הביתה. נכנסתי הביתה לאבא שלי, להגיד לו, אתה לא מאמין, תקשיב, אתה לא מאמין מה ראיתי. אומר לי, מה? מישהו רשם, אתה קולט, יש עוד מישהו במדינה שחושב כמוך. כי אף אחד לא חשב כמוהו. אז מתי זה העתיד? מתי שאנשים מתחילים לחשוב כמוך. שאתה הולך ואתה רואה פתאום אין משפחה שאין שם עוד מישהו טבעוני. זה כבר נהיה נטע בכל מקום. כל משפחה, כל אחד, זה בעבודה חבר, זה חברה, זה פה, כנסים, הרצאות, נהיה תנועה, נהיה אנשים, כמויות. אנחנו רואים את זה בפוליטיקה כבר, רואים את זה בכל מקום. אז תתעורר, מה אתה חושב שזה העתיד? אם אתה רואה את זה קורה מולך, אתה רואה את זה קורה מולך, תחליפי בשר, תחליפי חלב, בכל מקום, בסופרים, זה רק הולך וגדל, אז אתה רואה את העתיד הזה מתגשם מולך. סימן שאנחנו נמצאים במקום הזה. זה לא אני אומר שאנחנו נמצאים במקום, עוד פעם.
זה המציאות אומרת שנמצאים במקום. המציאות. מי שהיה לפני 100 שנה, או לפני 60, או לפני 30, וראה, מבין את מה שאני מבין. ומה הנביא אומר לאחרית הימים? וקראתי להם ברית, לעם ישראל ביום ההוא. עם מי אני אעשה להם שלום? עם מי? עם איזה עם? עם איזה אויבים? עם חיית השדה. תראו, נביא הוא צריך להתנבות על זה. שיבוא יום שאני אעשה לכם שלום עם בעלי חיים. עם חיית השדה ועם עוף השמיים ורמס האדמה. ורק אחרי שתהיו בשלום עם בעלי החיים, אז וקשת וחרב ומלחמה ישבור מן הארץ וישכבתים לבטח. כבר לא יהיה מלחמות עם בני אדם. אבל למה כל הסיפור הזה של הנבואה יקרה? בדיוק, מה, ייפול הפקת קסמים, יהיה איזה טיל, משהו יקרה? לא, יהיה משהו מאוד פשוט. אנשים התחילו לקבל דעת, זה הכל. כי מלאה הארץ דעה את אדוני כמים לעם יחסים. זה התחיל להישפך השכל, ויפול על אנשים דעת, ויפול, וזה מה שאנחנו רואים שקורה. עכשיו אני אשאל שאלה. יבוא אדם ויאמר, שמה, הוא עשה מצגת יפה מאוד, אני יכול לעשות עכשיו את אותה מצגת ולהראות כן מותר. אני לא מאמין, אבל בוא נגיד שכן, אוקיי? אז מי אמר איזה פנים נכונות של התורה? הפנים האלה שראינו עכשיו? או פנים אחרות שיעשו בדיוק נגיד הפוך. אז יש כלל. מה הכלל? אמרו חכמים. אמר רבי יהושע בן לוי, מהי דכתיב זאת התורה אשר שם משה? הלכנו לשורש עכשיו, נכון? זאת התורה אשר שם משה. הוא הלך לשורש, לכותרת עכשיו, לפני פרטי התורה. מה זה שכתוב זאת התורה אשר שם משה? אם הוא זכה, היא נעשית לו שם חיים. הוא רואה בה רק טוב ורק חיים. הוא לא הורג אנשים בשם התורה ולא בעלי חיים, והיא נעשית לו חיים, הוא חי איתה. אם הוא לא זכה, נעשית לו שם איתה. כן? תלמוד בבלי יומה. אמר רב חננאל בר פאפה, אף דברי תורה יש בהם להמית ולהחיות. אפשר לדרוש בתורה להמית ואפשר להחיות. היינו דאמר רבה, למאמינים בעשמא דחיה. זאת אומרת, אנחנו רואים פה שדעת חכמים נוחה עם עשמא דחיה. אז אם דרשנו את התורה לעשמא דחיה, לא אמרנו פה להרוג אף אחד, הפוך, לאפשר חיים. אז אני יודע שאנחנו בפנים האמיתיות של התורה. זאת הראיה. אנחנו נסכם, אנחנו יודעים ששני האידיאלים הגדולים ביהדות, אם זה בראשית, אדם הראשון, זה טבעונות, וגם חזון אחרית הימים הוא טבעונות. עכשיו בואו נציץ טיפה על העתיד, למרות שאנחנו לא מנבים פה שום דבר על העתיד, אבל לראות מה השקפה של, של חלק מהחכמים לגבי לעתיד. אז בואו נביא דברי הרב קוק, וכיוון שאי אפשר שיהיה בזה רצון אנושי שלם, יבואו אנשים ויגידו, אנחנו רוצים בית המקדש, שוקרים קורבנות, לעשות ככה. לא יבואו אנשים מצד שני, יגידו, מה פתאום? לא רוצים, וזה לא מתאים, וזה לא נכון, ולא מאמינים. לא יהיה בזה רצון אנושי שלם, נכון? בגלל שלא יהיה בזה רצון אנושי שלם, ודאי יהיה כוח בעד בית דין הגדול, להחליף את הקורבנות של הבהמות, למנחות מן הצמחים. ועל זה נאמר, התעודה האחרונה וערבה להשם מנחת יהודה, דווקא מנחה ולא זבח, ועל זה נאמר בדברי חז"ל, כל הקורבנות בטלים, ותודה אינה בטלה, מוסף על הלחם שהוא עיקר גדול בזה. עוד אחד שמתייחס לגבי בית שלישי, זה הרב חיים הירשנזון, פשוט מלכי בקודש. אחד מההוגים החשובים והגדולים. ובאיגרת ששלח לרב קוק, הרב הירשנזון, הוא כותב משפט שזה הופך להיות המשפט של הסלוגן שלו. אבל הדעת והכרה לא תשוב לחזרה, ולא תלך לאחור להשיב את האי תרבות לתרבות. תודה רבה לכולם.